אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכלל את הברכה אשר תשמעו את מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם והקל עלה אם לא תשמעו את מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם והיה כי ביחד אדוני אלוהיך לארץ אשר אתה ושם לרשתה ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הכללה על הרבן אלוהים בעבר הירדן אחרי דרך מבוא השמש בארץ הכנעני יושב בגלגל, בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה כי אתם מעבירים את הירדן לבוא לרשת את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם וירשתם אותה וישבתם בה ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום. טוב, יש פה הרבה מה לקרוא, שמינו לי כל מילה פה, זה לא תסולה בפז, אבל מה שהלב חושק הפנאי עושק, אין לנו הרבה זמן, אז בואו ננסה להתייחס קודם כל למילים הראשונות של הפרשה, ומזה בעזרת השם ננסה קצת להבין מסר ברור וחד. ראה, קודם כל תמיד אני אוהב להגיד, ראה, אתם יודעים ראשי תיבות, ראה, ראו, אלול, הגיע. חבר'ה, שבת הבאה, זאת אומרת, שבת הזאת מברכים חודש אלול, יום שישי הבא, ראש חודש. חיים טובים ולשלום, בעזרת השם יתברך. שזדאי, שיהיה ראש אז חודש, שזה סוף וקץ לכל צרותינו, תחילה וראש לפדיון נפשנו. די, די, עד מתי, די, די, באמת, רבותיי, צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא, די, שאומר למשחית, הרף, די. אבל רבותיי, זה תלוי בנו, אנחנו הולכים להגיד לקדוש ברוך הוא, אבל הוא אומר לנו, אתם יודעים, כמדרש אומר, עם ישראל אומרים לקדוש ברוך הוא, השם אומר לעם ישראל, שובו אליי, ואשובה עליכם. שובו אליי ואשובה עליכם. ועם ישראל מה עונים לו? אשיבנו השם אליך ונשובה. זאת אומרת, הוא בא מפה ואנחנו באים משם. אבל רבותיי, אלול, זה לא אומר לנו כבר, אלה חבר'ה, סליחות, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, את דוד אדוני אורי וישעי ממי יראה אורי, זה ראש השנה וישעי זה יום הכיפורים. כמה צריך יהודי להתכונן, כל יהודי ויהודייה, כל אדם שדם יהודי זורם בעורקיו, ששומע את המילה אלול, אמור להתרגש ולהתפחד קצת. בואו נה, מתקרבים ליום הדין. איך יעלה ויבוא קרח? מה אני הולך לקחת איתי בקונטנר? רכבות של עבירות? או רכבות של מצוות? ואם יש רכבות של עבירות, וודאי שיש, וודאי שיש, כי אדם אין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא, ואנחנו הפשוטים ודאי לא צדיקים שיש לנו אחד שתיים, אלא זה בערימות, זה בערימות. אז מה אנחנו צריכים לעשות? למחוק את כל הרכבות האלה. ואיך מוחקים אותה? ברגע שאדם עושה תשובה, הם יהיו חטאיכם כשנים. מה זה שנים? שנים, שנה, שנת שמיטה, מה זה שנים? שנים, בלשון חוט השני. שני זה צבע אדום. כחוט השני, שפתותייך. איזה צבע אישה צובע את השפתיים שלה? לא היה משוגעים, צובעים צבע תחלת, כחול, משוגעים היום, דרובים. בן אדם נורמלי, איזה צבע? אדום. יחו את השני שפתותייך, אם יהיו חטאיכם כשנים, אפילו יהיו אדומים, יעדים וכתולה, כצמר ילבינו. הקדוש ברוך הוא מלבין את תבונותיהם של ישראל. על ידי מה? שעושים תשובה. חודש אלול מגיע, כל אחד, ראה, תתחיל להתבונן על הדרכים שלך. כל השנה צריך להתבונן. איך אמר אותו גדול? כל השנה צריך שיהיה אלול, אבל אלול שיהיה אלול. צריך להתבונן על הדרכים שלנו, אחים יקרים, ראה, קצת עיניים פתוחות יותר. קצת יותר שימת לב על התפילה ועל התפילין ועל הציצית.
ועל המידות ועל הדרך ארץ ועל הגאווה ועל הקנאה ועל המידות הרעות שלנו ועל כל הדברים שמסביב, על הלכות שבת אם אנחנו מקפידים, ועל הפה שלנו אם הוא נקי, ועל הפה שלנו אם הוא לא מדבר לשון הרע ודברי נבלה, ועל האוזניים מה הן שומעות, ועל העיניים מה הן רעות, ועל המחשבות היכן מתרוצצות, והרגליים להיכן מושכות אותנו. אתה אומר הרי בוידוי של יום הכיפורים, על חטא שחטאנו לפניך בצעדי רגליים ממהרות לרוץ נהרע, בנטיית גרון, בקישוי עורף, במה אנחנו לא חוטאים? תגיד שזה עבר בגוף שלנו שלא השתמשנו בו לעשות משהו לא טוב? חטא שחטאנו לפניך בצוואר עתק, חטא שחטאנו לפניך ביצר הרע. מישהו פעם שאל אותי, מה זה חטא שחטאנו לפניך ביצר הרע? כל חטא זה ביצר הרע, מה יש יצר חטא ביצר הטוב? שואל, טוב, אומרים חז"ל, מה זה על חטא שחטאנו לפניך ביצר הרע? אומרים חז"ל, ביצר הרע, לפעמים יצר הרע יושן ואתה הולך מעיר אותו. יצר מה אתה יושן? קום, אתה משוגע. הוא מתגרה ביצר הרע, דקמגרה יצר הרע על נפשי. הוא מתגרה ביצר, הוא יושב בבית והוא הולך ומדליק את המסך הארור הזה. מי התגרה ביצר? אין יצר. בעצם העובדה שיש לך טלוויזיה בבית זה גם יצר בפני עצמו, זה עוד עבירה בפני עצמה. אבל בוא נאמר, אתה גר בבית של הורים כאלה שזה מה שיש אצלם. למה התגרית ביצר? למה הלכת למקום שלא צריך ללכת והתגרית ביצר הרע שלך? זה על חטא שחטאנו לפניך ביצר הרע, שאנחנו גירינו את עצמנו, את נפשנו ביצר הרע, גירינו אותו בנו. אחד רואה דוב יושן באמצע הדרך, הולך, שחק לו באוזניים, עושה לו קוקיות. הלו, מגרד לך הגוף, תגיד לי, אם זה קם, אתה לא קם יותר. ראית אותו יושן, לך על קצות האצבעות, תברח משם כמתחווה קשת, תתפלל לשם שהוא לא יקום ולא יתעורר, ולא ישים לב אליך. מה אתה מתגרה בדוב? אין לך עם מי לשחק? דוב זה חיית מחמד. זה חיית טורפת. רבותיי, יצר הרע זה חיה טורפת, אין מסוכן יותר ממנו בכל הבריאה כולה. אתה ישן לו והוא ער לך, אומר החובות הלבבות. אתה שוכח שהוא קיים, הוא אף פעם לא שוכח מהקיום שלך, הוא כל הזמן חושב עליך, מבוקר ועד ליל. מליל ועד בוקר. מאז שנולדת עד שלא קוברים אותך הוא לא נח. ככה גמרא אומרת מסכת ברכות דף ח', עד זיבולה בתריתה של המה, עד שקוברים את האדם, מכסים אותו, צריך לבקש שלום מהבורא שיציל אותו מזה הנבל. לכן כל אחד ואחד מאיתנו צריך לראות איך אנחנו כן ממלאים את הזמן הזה בצורה נכונה. לפחות אם כל השנה לא היה הכי טוב, אבל עכשיו בואו נעשה את זה הכי טוב. בואו לקראת סיום, מה שנקרא סוף טוב, הכל טוב, נביא איזה בומבה לסיום. בבאם! הוכחנו לקדוש ברוך הוא, הנה ריבונו של העולם. נכון, כל השנה נרדמנו, אבל סוף טוב, הכל טוב. הנה, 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 הנה! Here we are! אנחנו פה! אנחנו התעוררנו! אנחנו קמנו ונתעודד! נכון, כל השנה הוא דרך עליי, אבל וואלה, בסוף שמתי לו את הרגל על הצוואר. ניצחתי. ראה, תתבונן בן אדם. רבותיי, בן אדם במלחמה בלי עיניים, זה המצב הכי גרוע שיכול להיות לו. בצבא צריך עיניים. האויב עושה הכל כדי לטשטש עקבות שלא תראה אותו, להסוות את האור איפה שהוא נמצא. הכל הוא יעשה כדי שלא תראה. אם יש סיכוי שאתה קלטת איפה האויב נמצא, הוא נחשף. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, ראה אם יש מודיעין טוב לצבא, אם יש ידע על איפה האויב נמצא בדיוק, אם יש לי ראייה נכונה, ניצחתי. ניצחתי את המשחק. האויב הצליח להסוות את עצמו, אתה בצרה צרורה. יש לך בעיה עם ראיית לילה? אין לך שפנפנים לקלוט? אתה בבעיה רצינית מאוד. אתה בבעיה רצינית מאוד, אתה לא יודע מאיפה הוא יפתיע אותך. אני צריך להיות מוסווה והוא צריך להיות גלוי. זהו הניצחון המוחץ. אוי לו למי שעיוור במלחמה. הראייה
איך כתוב שם? מגדל עוז שם אדוני, ובו ירוד צדיק ונשגב. אומרים חזל, מה זה, למה נמשל אותו עניין של שם השם, הביטחון בשם נמשל למגדל עוז? אתם יודעים מה זה מגדל עוז? מגדל עוז, עוז זה חוזק, זה חוסן, זה הצלה. המגדל עוז בשביל הצדיק הוא שם השם. אומר החפץ חיים, כמו שאדם שנמצא במגדל עוז, במגדל למעלה, והאויבים מלמטה, והוא בתוך מגדל גבוה, והם לא יכולים לגשת אליו, לא היה מדובר על היום שיש פצצות, חיצים, זה, הוא שמור למעלה, והוא גם אומר החפץ חיים יותר מזה, הוא רואה מרחוק כשהאויב מגיע להתרות באחרים וגם את עצמו. יש לו ראייה. רבותיי, הראייה היא חשובה מאוד. הראייה לא רק בעיניים של העיניים שלנו פה, השתיים האלה. אתם יודעים, יש גם את העין השלישית. מה, אני ציקלופ? מה זה העין שלישית? פה? מה יש לך? כן, אח שלי. יש לך את העין השלישית, קוראים לעין הזאת עין השכל. העין של השכל. החכמים של ישראל, איך קוראים להם? עיני העדה. מה הם קוראים להם עיני העדה? הם יודעים, חכמים, חכמי ישראל, חכם עדיף מנביא. הם יכולים לקלוט ממרחקים, להגיד לך מה הולך להיות. לא נביא. לא נביא אני ולא בן נביא אנוכי. אבל אני אומר לך, זה מה שקורה. הוא יכול לצפות לך דברים שאתה עומד בנפעם. אתה אומר, מהו? איך זה? אני אספר לכם סיפור שסיפרתי לכם אותו פעם. אני רוצה שאתם להמחיש לכם. מה זה גדולי ישראל? מה זה גדולי ישראל? להמחיש לכם, אני לעולם לא אוכל. אבל לתת לכם משהו ככה, מה שנקרא, איזה סוכריה, איזה ממתק, כדי לקלוט. מה זה המוח הזה? פעם, רבי האגרות משה, הרב משה פיינשטיין, עליו השלום, זכותו יגיד עליו ברכו ישראל, שהיה צדיק יסוד העולם, ענב, אין דברים כאלה. תלמיד חכם עצום שמרן הרב עובדיה סיפר עליו. אומר הרב, אני הייתי אצל מלאכים. הרב עובדיה היה אצל מלאכים, מלך ספרד. אצל מי לא? מלך מצרים. מרן הרב עובדיה היה אהוב אצל כולם. כולם היו נהנים מהחוכמה שלו ומבקשים רק את הברכה שלו. מי זה היה הנשיא האחרון במצרים? חוסני מובארק, נכון? הרב עובדיה היה מאוד קשור אליו. מאוד. הרב עובדיה בירך אותו. הוא היה חולה. בירך אותו שיאריך ימים. עם המחלה שהייתה לו, הרופאים לא הבינו שהוא יצא. והוא יצא. למה? הרב עובדיה אומר, כל פעם שהייתי בא אליו, היה יורד מהכיסא, אומר הרב, מה אתה אומר אני עושה? תתארו לעצמכם שהם בנו כביש. הם התחילו לבנות כביש על בית קברות יהודי. בא אליו הרב עובדיה לחוסני מובארק, נסע במיוחד. חוסני מובארק העיף את כולם, תכניסו את הרב. אמר לו, כבוד אדוני, אדוני, מה זה? על בית קברות יהודי כביש? אני מבקש להפסיק את הכל. חוסני ישר נתן הוראה, הפסיקו. אתם לא מבינים. אני הייתי פעם בבני ברק, מדבר לכם לפני 30 שנה. הגיע האדמו"ר מסאטמר לבני ברק. אתם לא ראיתם דבר כזה בחיים שלכם. כל הרחובות סגורים, כל הרחובות מפוצצים רק בני אדם. אומר לכם, מאות אלפים. אנשים על הגגות, במכבסות. הוא עובר עם האוטו, והוא עושה ככה עם היד, וכולם רק רצים לראות את הפנים שלו, את עוד קדושתו. ואני עומד ומתפעל, וניגש אליי איזה זקן, העיראקי, אומר לי, מה אתה מתפעל? מה אתה מתפעל? זה? הוא אומר לי, זה יפה מאוד, אבל זה כלום. אמרתי לו, מה כלום? זקן! אומר לי, אני הייתי במצרים, מרן רבי עובדיה יוסף, אומר, הגיע לשם, חוסני מובארק סגר את הכל, כל החנויות סגורות, חיילים בצדדים, אומר מיליונים מקבלים את פניו, שטיחים באמצע הרחוב. אומר, אתה לא יכול לתאר בדמיון שלך הכי גדול איך שם הגויים היו מכבדים אותו. מרן הרב עובדיה אומר, לא התרגשתי מאף אחד, לא מהמלך הזה ולא מהמלך, לא שום פגישה. אומר, תדעו לכם, פעם אחת שידעתי שאני הולך לפגוש את הרב משה פיינשטיין, כל היום התרגשתי ורעדתי לראות את הגדול הזה. הרב עובדיה מתכתב איתו המון, מביא אותו מלא בספרים שלו, ביביע עומר, מלא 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 מלא, סושות אגרות משה, מי לא הכיר אותו, גדול ועצום, היה ענב, ענבטן כהילה. קיצור, הרב משה פיינשטיין עליו השלום, יום אחד באים אליו, אומרים לו, כבוד הרב, כן, היה אצלהם בעיר, ברוסיה, הוא היה ברוסיה הרב משה פיינשטיין תקופה,
היה אצלהם בעיר איזה יהודי אחד מלשין, בר מנן. יודעים מה זה מלשין? כל הזמן הולך ומסגיר יהודים למלכות. זה ככה, היו שורקים אנשים לסיביר בגללו, אנשים היו מתים בגללו. היה רשע גדול. שונא ישראל ממש, מפחיד. יום אחד, הגיע עיתו של זה גם כן. היה צריך ללכת מן העולם. קרא לחברה קדישה. אמר להם, תשמעו, אני חטאתי כל ימיי, ואני חוזר בתשובה, ואני מבקש ממכם. מה אתה מבקש? שיהיה לו כפרת עוונות, שלא יקברו אותו בבית הקברות, שיסברו אותו בביזיון מחוץ לגדר של בית הקברות. מי שקודם אומרים מחוץ לגדר זה ביזיון גדול. האדם שמתאבד, אומרים אותו מחוץ לגדר. אסור לקבור אותו בפנים. צער גדול לנפטרים. טוב. אין לו. אמרו בסדר, הוא אמר, אמר. יכול להגיד, אנחנו צריכים לשאול את הרב. הוא מת. אלה הולכים לרב, כבוד הרב, ככה הוא ביקש. אתה יודע מי מת, המסור הזה, המלשין הזה. כבוד הרב, צריכים לקבור אותו, והוא ביקש לקבור אותו מחוץ לגדר, כי הוא עושה תשובה, והוא מבקש. אמר להם הרב, כל הכבוד לו שהוא עשה תשובה, וכל הכבוד לו שהוא מבקש. מי הוא בכלל שהוא מחליט איפה להיקבר? מה, הוא בא לבית על ההלכה? יש הלכות. וההלכה לא אומרת שהוא יקבר מחוץ לגדר, ולכן בשום פנים ואופן אין לקוברו מחוץ לגדר, אלא נקבר רגיל. אמנם ודאי לא בחלקת משומרי שבת, אבל יקבר רגיל. הרב הוא ביקש, אומר להם, הרב הבנתי, אבל יש הלכות. הוא לא מחליט להלכה, ההלכה מחליטה לו. תקשיבו טוב רבותיי. אלה, מה הם יכולים לעשות? בתוך הלב שלהם לא הסכימו עם דברי הרב, כאילו, אתם יודעים, בין הבן אדם, אתם יודעים, בכל זאת זה מרגש. לראות רשע כזה, מתחנן על נפשו, רגע של אמת כזה שהוא לפני מוות, מי יכול לדבר שטויות ברגעים כאלה? כאב להם, אבל מה הם יכולים לעשות? זה מה שהרב אמר, זה מה יהיה? הוא אמר ויהיה, הוא ציווה בים. רבותיי, תשמעו מה שזה. פתאום, יום למחרת, מגיע הקברן של בית הקברות. מגיע. ו... מספר, אומר, תגידו מה הולך כאן? אומר לו, מה קרה? אומר, הגיעו מהמשטרה החשאית מהקגב לבית הקברות ואמרו לנו, ואמרו לי, איפה קבור זה וזה? זה שנקבר אתמול, הרשע הזה. הראיתי להם, פתחו לראות, ראו שזה הוא, סגרו, אמרו, סליחה. אמר להם, מה סליחה? תגיד לי, מה קרה פה? תשמעו מה שזה. תראו איזה רשע. הרשעים אפילו פתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה. הם אמרו לו שהוא, הרשע הזה אמר לרוסים, תראו מי זה היהודים האלה, אני אראה לכם מה זה, אתם תראו. אפילו כשהוא ימות, הוא אומר להם, אפילו כשהוא ימות, תראו בגלל שהוא היה עוזר לממשל לתפוס את הפושעים, אז יקברו אותו בביזיון מחוץ לגדר. ואם היו תופסים ככה, היו מאנשים מטעם ישראל מאוד. איפה בסוף הם ראו אותו? בפנים. אמרו, סתם בלבל את המוח, בלכו. אמרו, תראה מה זה, איך הרב ראה. אם היו קוראים אותו מחוץ לגדר, היה לעם ישראל צרות צרות עם הרוסים האלה, עם כל הקגב, עם כל הממשל הנורא הזה. רבותיי, תקשיבו טוב. תראו מה זה עיניים של גדולי ישראל, איך הן צופיות למרחוק. ראה. העיניים, עיני העדה, זה לא העיניים הללו. צריך את עין השכל, העין השלישית. אותה עין שיודעת לראות ולצפות למרחוק. שיודעת לחשוב מחוץ לקופסה. הגמרא אומרת, אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. אדם לא מסכים מה שהרב אמר. מה הוא אומר? מה פתאום? מה פתאום? כל החולק על רבו כחולק על השכינה. כל החולק על רבו כחולק על השכינה. האדם לא מבין מה שהרב אמר אלא אחרי 40 שנה. שנאמר, בנו נתן אדוני לכם לב, עיניים לראות ולב לשמוע בלתי היום הזה. לכן, כל אחד צריך לדעת. העיניים של גדולי ישראל זה עיניים נקיות. זה יש להם עדשה נקייה. למה? כי הם נקיים מבחינת נגיעות. אין להם נגיעות אישיות. הם רואים הכל צלול. לנו הראייה היא עם עדשות די מלוכלכות, כי יש לנו הרבה נגיעות, ואנחנו כבר
אתה כבר לא רואה מה שצריך לראות, אתה רואה מה נוח לך לראות. זאת אומרת, יש הבדל בין רואה לבין משתדל לראות. אדם שיש לו נגיעות אישיות, הוא לא רואה טוב. כי השוחד יעבר עיני חכמים, בסלב דברי צדקים. אוטומטית. איך שזה משהו שיש לך בו איזה נגיעה, שיש לך בו איזה רווח או הפסד, אוטומטית משתבשת לך הראייה. אוטומטית הלב שלך נמשך להטות את המשפט לטובתך. אדם קרוב אצל עצמו. נורא והיום. אבל הצדיקים הללו הרי יש להם זכה וברא. אין להם שום נגיעה ושום דבר. הם חלקים. הם ניקו את עצמם מכל אבון אשמה ורשע. כל מה שמעניין אותם ונר לרגלם זה רק ציוויו של מי שאמר והיה עולם. נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי, אומר דוד המלך. אין לי שום דבר שמדריך אותי בעולם חוץ מהמצווה שלך, מהציווי שלך, מהאמירה שלך. זה מה שמדריך אותי. זה דוד המלך. זה כל הגדולים. ראה, הראייה שלהם זכה וברא. אנחנו צריכים כל הזמן להיזהר שהראייה שלנו לא תיפגם. שעיני השכל שלנו יהיו עיניים שרואות. אבל מה רואים? תראה את כל התמונה שלי. ברכה וקללה. אני אגיד לכם משהו. משהו שלצערי מאוד מציק לי קצת בדור הזה. ישנה דרך שהיא דרך בעבודת השם שהיא הרבה כאילו כסח. מוסר נוקב. ויש דרך של ליטוף. דרך החסידות, שמדברת לאדם בפרחים, עולם הבא, את המדרגה הגדולה שלך. צריך את שניהם, גם זה וגם זה. הזוהר הקדוש אומר, צריך בדחילו ורחימו. מה זה דחילו? פחד, יראה. רחימו, אהבה. אומר הזוהר הקדוש, אילן טרי גדפין, זה שני כנפיים. שני כנפיים, כנף אחד דחילו, פחד, כנף שנייה, אהבה. אם שני הכנפיים יהיו רק בנויות מיראה, האדם יתרסק. שתי מידי אהבה, האדם יתרסק. אם אדם ירגיש את הקדוש ברוך הוא כמו חבר שלו, הוא יתרסק. אין לו פחד מהבורא, הוא יכול לחטוא. אם אדם רק יפחד, גם זה כבר בסופו של דבר ישבור אותו, הוא יתפרק מרוב עומס, וגם הוא בר מינן יצא לתרבות רעה. מה צריך? שיטת המקל והגזר. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, יש דרשות של רבנים שמדברים מצוין, אבל יש כאלה נטלים על זה. אקח לכם כדוגמה, לא חלילה שאני מעיז לדבר אפילו לא לרגע על הענק והגדול הזה שאין לנו מושג והשגה בדורות הללו בכלל, בפרט בו גם הוא רבי נחמן מברסלב בעליו השלום, שכאלה לוקחים את התורה שלו והופכים את זה כאילו הותרה הרצועה, הכל מותר. העיקר תהיה בשמחה אחי, תעשה מה שאתה רוצה. כאילו מה? זה הדרך? מה זה הדברים הללו? יש כל מיני דיבורים נפלאים. הבעיה שמוצאים את הדברים מהקשרם, ויש אנשים שחושבים שיכולים לעשות מה בא להם, ואין בכלל קטע של יראה. כל קטע של כזה סחבק, אני אוהב את השם, השם איתי, השם חבר שלי. אמרה צועקת ומסכת ברכות חברותה כלפי שמיה. הגישה החברית הזאת היא מקלה ראש ונותנת לאדם לעשות, להקל ראש. אבל אנחנו חייבים את שני הסביות. חייבים את האהבה הגדולה הזאת שהנחיל לנו גדולי האדמו"רים. את ההיבט הגדול הזה לראות מה אנחנו, כמה אנחנו גדולים וכמה אנחנו חשובים. כמה כשאנחנו חנונה הרבה לסלוח וכמה אסור להתייאש. כן! אבל כמה צריך להיות ירא מהבורא? ברכה וקללה! הלו, אל תשכח, יש גם קללה! יש שכר, אבל יש גם עונש! יש גן עדן, אבל יש גם גיהנום! אי אפשר להשמיט אחד מהתנאים הללו. רבותיי, בלי זה אין עולם. אם אין את שיטת המקל והגזר, זה לא הולך. חייבים את היראה ואת האהבה. נדב באביהו, כסמל, שתי הענקים הללו שמשה רבנו אומר שהם יהיו יותר גדולים ממנו ומאהרון הכהן. לקרובה יקדש ועל פני כל העם מקווה את וידום אהרון, אומר לו משה רבנו לאהרון הכהן,
הוא אשר אמר השם בקרובה יקדש. כי סבורני שהשם אמר שבקרובה היא בגדולים שבהם אני מתקדש. הייתי חושב שזה אני או אתה. בסוף שתי הבנים שלך, וואו, הם יותר גדולים ממני וממך. נו, אז למה מתו? כאלה צדיקים, השם לקח את שניהם, בהקריבה מש זרה אשר לא ציווה אותם. ראה מבררת במסכת יומה, שהם הלכו והביאו אש מהעדיות והדליקו את המזבח, והגמרא אומרת שהם דרשו פסוק. כן, אף על פי שיש יורדת מן השמיים, יש מצווה להביא אש מן העדיות. לא, יש כאלה אומרים לי, מה זה עדיות? מה זה עדיות עם פה? לא עדיות, זה לא אנגלית. עדיות זה פשוט. כהן עדיות. למה אתה אומר לו כהן עדיות? תגיד, אתה רציני? אנשים לא נורמלי. עדיות זה פשוט. יש כהן גדול, זה המשובח, ויש כהן עדיות, כהן פשוט. יש הדיוטות, אנשים פשוטים, ויש תרמי המעלה. זה לא איזה כללה המילה הדיוט. הדיוט זה פשוט. אז כשם כי הם דרשו שצריך להביא, יש מן ההדיוט. אומרת הגמרא, הכל טוב ויפה, אבל יש שם כמה הסברים למה האמת הוא. אחד זה שהורו הלכה בפני רבם, שהם הלכו והביאו יש מן ההדיוט בלי לישון את משה רבנו. רבותיי, למה הם עשו את זה? כי היה להם התלהבות גדולה בעבודת השם. התלהבות זה דבר מצוין. אבל צריך לדעת גם לעצור אותו ולבלום אותו לפעמים. תראו לעצמכם שרוב התלהבות, אני קופץ עכשיו על בבסל, אני בא לפה, אני קופץ עליו, חבק אותו, דופק לו על הגב, כפר עליך. זה התלהבות מטופשת. ואין לזה, בבסל, אם זה חבר שלך? איזה שטויות אלה. אתה בעירת כבוד, וואו, הרב. אתה לא יכול. זה לא חבר שלך. היה פעם, אחד מהאדמו"רים אמר ככה, אמר, משל, למה הדבר דומה? שמה שקרה עם נדב ואביהו. הוא אומר, תראו איזה יופי. הוא אומר, פעם, החמור והסוס נמצאים בתוך האורווה. והיה שם גם הכלב. והכלב בא, והבעל הבית שלו לוקח אותו ומלטף אותו ומאכיל אותו ונותן לו. והסוס אומר לחמור, תראה מה זה, איזה יחס מועדף הוא מקבל. אני עבדתי עם עגלה, שמרתי את העצמות, סחבתי עגלה בחום, הזעתי. קל עצמותיי תאמרנה מחמוך השם. התרסקתי. הוא בא זורק לקוביית חציר, שם לי מים הולך. מה זה הכלב הזה, מה עשה? כולה רץ אחרי הכבשים, כלב רועים, סידר אותם שלא יברחו. איזה היחס המועדף הזה. אומר לו החמור לסוס, חמור, מה אתה? חמור, כשמו כן הוא. אומר החמור לסוס, איזה חמור אתה? אומר לו לסוס. אין לך שכל, אומר לו למה? אומר, תראה את הכלב, אני אגיד לך למה, אבל הבית מעדיף אותו. כשבעל הבית בא, תראה, הוא קופץ עליו, והוא מלקק אותו. תעשה את זה גם. טוב, הסוס קיבל, איך שבעל הבית בא, הסוס עושה קם על שתיים ובא על הבעל הבית, שבר לו את העצמות. בעל הבית נפל על הרצפה, ככה אתה עושה לי? מסכן, בכוחות האחרונים שהביא מקל, שבר לסוס את כל העצמות. אומר לסוס, החמור, ימח שמך, יא חמור, תראה מה עשית. זה אומר האדמו"ר, תראה, התלהבות זה טוב, אבל תיזהר שלא תהרוג את הבעל הבית. אתה עושה? אתה מתלהב, אבל לא כתוצאה מתלהבות תעבור על מה שהתורה אומרת. מה זה? אפשר לעשות מה שרוצים בשם השמחה? מה זה? תהיה בשמחה, עיקר תהיה בשמחה, לא משנה מה שלא תעשה. מה זה השטויות הללו? להיות בשמחה זה דבר חשוב וגדול. אבל לעבור על דברי תורה, לעבור על הלכה, איפה זה כתוב בדברים הללו? אחים יקרים, שלא נאבד את הצפון שלנו. רוצים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, צריך להיות עבודת אמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת. לא לבלבל את השכל. היראה חייבת להיות במקום השמחה. הגמרא אומרת על הפסוק, וגילו ברעדה. במקום גילה שם תהיה רעדה. אתה שמח? אבל גם שם יהיה רעדה. תמיד חינו רחימו. אסור לאדם שימלא שחוק פיו בעולם הזה שנאמר, אז ימלא שחוק פינו לשוננו רינה. ומה מספרת?
מסכת ברכות, שפעם היה חתונה, היה חתונה, והיה חכמים היו רוקדים שם ועושים שמח. ראה רב פאפה כמדומני שהם צוחקים יותר מדי ושמחים יותר מדי, לקח כוס של קריסטל, זוגיתא חיוורתא, זה נקרא זכוכית לבנה, קריסטל דמוקרה 400 זוזה, הייתה שווה 400 זוזה, זה מלא כסף. בום, שבר אותה על הרצפה וכולם התעצבו, נרגעו, ואז אמר יופי, עכשיו נרגעו. שמתוך שמחה יתרה מגיעים לעבירות, זה נקרא כבר הוללות. הגמרא מספרת שמה שכשהיו רוקדים בבית המדרש, בהילולה, בחתונה, רב ששת התחיל לשיר, כי מדומני שזה היה רב ששת. אז הוא היה התחיל לשיר. איזה שיר הוא שר? ויילן דמיתנן, ויילן דמיתנן. תשמעו איזה שיר הוא מצא לחתונה. אוי ואבוי מתים בסוף, אוי ואבוי מתים בסוף. ראיתי, אתה רציני? חתונה פה, עדן, קלה, בלונים, שופרות, זיקוקים. באו עם לימוזינה, הביאו פטפוזינה, טוטינה. מה אתה עכשיו מצאת לך זמן? ויילן דמיתנן, אוי ואבוי מתים. לא מצאת לך מה לעשות? כבוד הרב! אמרו לו התלמידים, ענן, מה נענה הבטרה? כבוד הרב, מה אנחנו נגיד אחריך? פירוש אחד, ענן מענה ענה הבטרה. אם אתה אומר ככה, מה אנחנו נגיד? אבל הפירוש הפשוט זה ענן מענה ענה הבטרה. כבוד הרב, אם זה הפזמון, אם זה השיר, אז מה הפזמון? אמר להם, אתם תגידו, היי תורה והי מצווה דמגנו עלן. איפה התורה ואיפה המצוות שיגנו עלינו? אתם שומעים רבותיי את הגדולי עולם הללו? בתוך השמחה היה תמיד צריך לעשות איזה בלם ולהירגע. אין אריה נוהם מתוך קופה של תבן אלא מתוך קופה של בשר. למה? וישמן ויבעט. ברגע שהאדם מתחיל להרגיש שמחה יתרה, הוא מאבד את פחד אלוקים מנגד עיניו, הוא מתחיל להשתגע. שימו לב שמתחילה הוללות, מתחילים מכות, מתחילים בלגנים. שימו לב כשיש שמחה של מצווה אצל תלמידי חכמים, תראו איך זה נראה. תראו איזה רצינות, תראו איזה ריקודים. אתה לא רואה את ההוא יוצא משירותים עם עיניים אדומות. מה קרה? שבת והינפס. הוא עשה תיקונים. אתם מבינים? זה חתונה של חבר שלו, איך הוא לא יעלה להצילות. שם ירחם. זה יסוד הורייתא. מאבדים את זה, מאבדים, רבותיי, אנחנו מאבדים את זה. שמחה זה לא הוללות. לשחוק, אמרתי, אומר שלמה המלך, מהולל, ולשמחה מה זה עושה? יש ויש. יש שמחה ויש משהו שכבר עבר את הגדר וזה הפך להיות הוללות, ליצנות ושיגעון. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. הראייה האמיתית. לראות גם את הטוב, אבל מצד שני לא לפסוח גם על העונש המצפה לאותם שעוברי רצונו של מי שאמר עליהם. כמובן הם לא יעשו תשובה, אם הוא עושה תשובה מתכפר לו. אבל לבוא ולהגיד, טוב אני אחטא ואשוב, כבר אמרו לנו חכמנו, האומר אחטא ואשוב, אין מספיקין בידו לעשות תשובה. לא, יש כאלה מתבלבלים בזה גם במאמר הזה. יש כאלה חושבים תורה זה עיתון, קוראים ומסבירים. אני משתגע מהקטע הזה של העזות. בעל תשובה שהוא עז פנים לגיהנום, אני אומר לכם את האמת, זה לגיהנום. יש בעלי תשובה, עוד לא חזר בתשובה שבוע, הוא מסביר לך מאמרים, כן, זה ככה. אחד כזה רבותיי לא למד תורה ולא יודע כלום מהחיים שלו, והוא נשאר רשע כמו שהיה אצלי, יכול לי שאני אומר לכם את זה. בעל תשובה, הדבר ראשון שלו צריך להיות שפל ברך, אתה עוד לא חזרת בתשובה. והכי מצחיק זה שלפעמים אני בתור רב, הוא מתווכח איתי, כן, אתה לא מבין. גילי, אתה רציני? איך אתה בא לרב, אתה חזרת בתשובה לפני שבוע, עד לפני חודשיים היית מחלל שבתות וימים טובים, לא יודע איך, אני אתן לך לקרוא גמרא, אתה לא יודע לקרוא אותה, ואתה בא אומר לי מה הפשט, כן עזוב את הפירושים שלכם, זה לא בעל תשובה, זה בעל שאלה, זה לא בעל תשובה. בעל תשובה אומר הרמב״ם, קודם כל דבר ראשון זה שפל ברך, קודם כל זה וואו חטאתי, אביתי, פשעתי, הראש לו באדמה. אתה בא כבר עם פירושים משלך, ואתה כבר נהיית מאן דאמר, לך הביתה. אתה עוד לא התחלת להבין מה זה תשובה. זה בושה וכלימה, אני אומר לכם, זה בושה וכלימה. זה פשע הדבר הזה, פשע.
האדם הזה לא יודע מה החיים שלו ומתווכח, והוא כבר מדבר ברבים. בוא הנה, סתום את הפה שלך. אתם יודעים מי זה הרב אורי זוהר? אתם יודעים איזה תשובה עשה האיש הזה? אבל אני אומר לכם, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. 5 שנים ראשונות שהוא חזר בתשובה, הוא לא העז לפתוח את הפה שלו בציבור, הוא לא סיפר על עברו, הוא לא סיפר את הסיפור האישי, הוא לא סיפר כלום, הוא לא נתן אפילו מילה של דבר תורה בבית הכנסת. הוא הלך לשאול כל דבר את הרב אלישיב עליו השלום והרב שלמה זלמן אוירבך עליו השלום, עליהם השלום, שאתה מגיע לכל ישראל, גדולי עולם. הם אמרו לו, עד שלא יעבור 5 שנים מאז שעשית תשובה, אתה לא פותח את הפה שלך. ואני אשכח את הלילה שהוא בא באמת לפרדס קצל, לאחר לרב דניאל זר בזמנו, אמר, דרו לכם, זה הפעם הראשונה בחיים שאני עולה על במה לספר את הסיפור האישי שלי. אני זוכר שאני שמעתי בפעם הראשונה, הוא עמד בפעם הראשונה שלו, פתח את הפה. אמר, היום הותר לי להתחיל לדבר. שומע אנשים חזרו בתשובה לפני שעתיים, 25 דקות הוא לא חזר בתשובה, הוא כבר מורה לחוד, הלו, מה קרה? איפה הלכת? מה, אתה נפלת על השכל שלך? מה זה? הוא מתווכח. אוי לנו מיום הדין, מה אני אגיד לכם? אוי לנו מיום הדין. אני אומר לכם, זה... תראו לכם, אז פנים לגיהנם. תדעו לכם, זה הסימן הכי גרוע לבן אדם. אדם אז פנים? אתה לא חילק. אז פנים לגיהנם, בוש פנים לגן עדן. אתה התחלת עם עזות, הביתה, נו, אתה מביא לי את כל הרחוב לתוך התורה, מה עשית? החלפת תחפושת ונכנסת לתוך התורה עם הדאווין של הרחוב? לך הביתה, לך. שובן עם עונך, אח שני, לך. לך! תלמד להקשיב. תלמד להקשיב. אז פנים לגיהנם, ראש פנים לגן עדן. לכן אני אומר, רבותיי, צריכים לדעת כל דבר שכתוב, מאמר של חז"ל, צריך לדעת מה הם רוצים להגיד לנו. לא מה אתה מסביר, מה אתה מסביר לא מעניין, מה הסבירו חכמנו שכונם לברכה? כמו אמרתי לכם פעם, הטיפשים האלה, רשעים ארורים, עשו בתנ"ך ביקורת המקרא, הם יושבים ודנים איפה התנ"ך סותר את עצמו, פה כתוב כך, פה כתוב כך, הנה ראיה שזה סתם, עפר לפיהם. אתם פתחתם מאמרי חז"ל לראות מה כתוב על זה? אתם הסתכלתם פעם מה כתוב במאמרי חז"ל הזה, אתם מבינים משהו בחיים שלכם? מה זה? פשוט נורא ואיום. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת ברכה וקללה. יש שני זוויות, יש שני צדדים למטבע. יש את הצד של היראה ויש את הצד של האהבה. יש את הצד של הפחד, יש את הצד של החיבה. זה כן. ביחד זה שני כנפיים שנותנים לעלות. אבל עם כנף אחת, רבותיי, רק אם יראה, תראי אולי אם כנף אחת תעשה ככה, היא תעוף לצד. ככה היא תעוף לצד השני. איזון, מקבלים שני כנפיים. תחילו, אורחימו. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו. תדע לך, אם אתה תשמע בקול השם, יהיה לך ברכה בעולם הזה ובעולם הבא. אבל באו מינן, אל תשכח. יש המשך, זה כמו שאני אומר תמיד. הלו! עוד הרב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מה אתה רוצה? כן, נכון, אתה צודק. אבל כולם אוהבים לקרוא את מה שנוח להם. קראת את ההמשך של המשנה הזאת? מה יש לזה המשך? כן, תתפלא. ובהמשך המשנה כתוב, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. כתוב? לא. מה דור כתוב? תמשיך לקרוא. מאיפה הוא פה? פתח פעם בחיים שלו גמרא? הוא לא פתח, הוא פתח מסכת סנהדרין, פרק חלק בחיים שלו, הוא לא פתח. ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, אומר אין תורה מן השמיים. המגלה פנים בתורה שלא כהלכה, הקורא בספרים החיצוניים. מה זה ספרים החיצוניים? אין לו חלק לעולם הבא, מה ספרים החיצוניים? עיתון ידיעות, ספרים חיצוניים. עיתון מעריב, ספרים חיצוניים. אין לו חלק לעולם הבא. מפחיד, אה? בטח מפחיד. אז מה צריך לעשות? קאט! אבל אנחנו רוצים להיות חצי דתי, חצי חילוני. אין. אין את זה בתפריט. זהו הכל? או כלום. אני שואל אתכם שאלה. אחד אומר לך, אני אברך אותך חצי ברכה. יש דבר כזה? חצי ברכה, חצי קללה. זה חצי כשר. מה זה חצי כשר? חצי, יש דבר כזה חצי כשר? או כשר או תראה. אין באמצע. יש דבר כזה חצי? אני חצי יהודייה. אתה התחתן איתה? יש דבר כזה? אין דברים כאלה. אין חצי. יש שלם.
מקווה 40 שעה שטבל בו בן אדם יצא טהור. מקווה 40 שעה חסר קורטוב. אתם יודעים מה זה קורטוב? כפית. המקווה הזה פסול, נכנס טמא, יצא טמא. בחיית דינה, כפית! הלו? כפית אחת? זה כבר לא 40 שעה, זה 40 שעה חסר קורטוב. המקווה 40 שעה, אחד נכנס טבל, יצא, הראשון טהור. השני נכנס, טמא, כי הראשון שעלה כבר העלה איתו מים בגופו, אין כבר 40 שעה במקווה. נו, מה לעשות? הראשון הרוויח, השני הפסיד. כל הקודם זוכה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שכשאנחנו רוצים להתקרב לבורא יתברך, דע לך, מה שיקרב אותך לאבא שבשמיים ויהפוך אותך למאוזן, זה תחילה וחימו. כשאדם מרגיש יותר מדי קרבה, זה סכנת נפשות. הוא מתחיל לזלזל. שאין דיסטנס, זה מסכנה. מה אומר כשבחור למשה רבנו, תגיד לאהרון? דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכונעית אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת. כי בענן הראה לכפורת. ולא ימות, ולא ימות, ולא ימות. מה ולא ימות? ולא ימות? תזהיר אותו שיפחד פחד מוות. אהרון הכהן צריך את זה? כן! למה? ואל יבוא בכל העת, נכנס, יוצא, נכנס, יוצא, מתחיל לבוס גס בו, אני מרגיש כמו הבית שלו, מה קרה לך, אני פה בן בית. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. צריך דיסטנס, שיהיה מרחק, שיהיה יראה, מורה, מורה מהבורא יתברך, השם זה מתי תפתח אופי, יגידי, לתך פשוע, אני עומד לפניך להתפלל, אני רועד, פתח לי את השפתיים, אני הולך להיות אילם. סופר על הצאר הרוסי, מח שמו ויאבד, זכרו סטלין הרשע, הארור הזה. האדם הזה, רבותיי, הרג, היטלר היה לידו קפצון. אתם יודעים כמה אנשים הרג האדם הזה? כמדומני 60 מיליון, 80 מיליון, משהו הזיה. אתם לא יכולים להבין מי זה היה מטורף הזה. זה היה אכזר ברמות שלא נתפסות בשכל אנוש. הוא לא היה רוסי, אתם יודעים, הוא היה... הוא היה... לא קוראים לזה, גרוזיני. גוי, מה זה משנה? מה, האסמו? רשע מרושע. והוא המנוון הזה, אנשים פוחדים ממנו פחד מוות. ממש מזכיר את נבוכדנצר, יימח שמו ויאבד זכרו. חז"ל אומרים שנבוכדנצר נבוא כד. נבוכדנצר היה נראה כמו כד, מרובע, כמו טלוויזיה. אותו רוחב, אותו גובה. יודעים מה שזה? מקרר המנה. נמוך. הוא היה נמוך מאוד, והגובה שלו והרוחב שלו אותו דבר. מצחיק. הוא היה מאוד אכזרי. בדרך כלל כל המטורפים בעולם היו מאוד נמוכים, קצר קומה, מלא עורמה, מטורפים. ושמה, לא חס ושלום שאף אחד לא יבין ממני שמי שנמוך הוא כזה, חס ושלום, בר מינן. לא, לא, באמת, אני לא רוצה שחס ושלום מישהו יבין ממני את הדברים האלה. אני רק רוצה להציף בפניכם עובדה מה היה בהיסטוריה. הרב שטיינמן עליו שלום שלהבדיל מיליארדי הבדלות היה נמוך. חזוני שהיה נמוך. גדולי עולם היו נמוכים. יכול להיות שזה מסמן גם על גדול עולם. הוא יכול למשוך לכיוון הכי גבוה והכי נמוך. יש לו כוח. קיצור, מי שנמוך זה לא... אל תיבהל מהגובה. בקיצור, מה שאני רוצה לומר לכם. ורבותיי, נבוכדנצר הרשע היה עריץ שאין דוגמתו. אסיריו לא פתח ביתה. מי שהכניס אותו לכלא, אין חנינה, לא חנינה, לא... צ'רלי, אין כלום. נכנס עד שמת. אין כלא לשנה, שנתיים. אסיריו לא פתח ביתה. אם נבוכדנצר הולך ברחוב ומישהו חייך, או סתם בימיו של נבוכדנצר מישהו יעז להעלות חיוך על פניו, הורגים אותו. למה? אתה צחקת על נבוכדנצר. הוא נראה כזה מרובע, אתה צחקת עליו. אתם מבינים? אנשים לא מחייכים. אין חיוך. סטלין, יימח שמו ויאבד זכרו, היה הולך יום אחד ברחוב, היה איזה איש אחד, מסכן, מרוב עוני, לא היה לו בקור של רוסיה כסף לשים זכוכית בחלון, כי נשברה לו. על הבכתו, על המזל שלו, הוא לא שם לב, קנה עיתון, ותלה אותו ככה, סגר עם זה עם נייר דבק מסביב, ועל הבכתו, מה היה התמונה שהייתה שם? התמונה של סטלין. סטלין הוציא אותו לאורג על הזלזול בסטלין, שהוא העיז לתלות את העיתון עם התמונה שלו בתור חלון. שתבין על מה מדובר. מספר מרן הרב עובדיה, זכותו יגנו על כל ישראל. יום אחד. סטלין הרשע, יימח שמו ויאבד זכרו, קורא ליהודי אחד שהוא שמע עליו טובות, שהוא עושה הרבה דברים למען הממלכה הרוסית. פור מאזה ראשה, אמא רוסיה. שמעתם פעם את המושג פור מאזה ראשה? שיגעו לאנשים את המוח הקומוניסטים המטורפים האלה. קארל מרק, שמעתם על הדפקט הזה?
זה מייסד התנועה הקומוניסטית, נבל ורשע אכזר גדול היה. הוא המציא את השטות הזאת שזה גרם בעולם לנזקים שלא יתוארו, אכזריות שלא הייתה כמותה מעולם. הם עליהם שוגעים כמו בעולם, חסר משוגעים אנוכי. והנה רבותיי, אותו סטלין עם משהו באמת זכור קורא ליהודי הזה להגן. רבותיי, רק לשמוע שסטלין מזמין אותך אליו, אתה בא לקום מהכיסא, אתה לא מצליח. כפשוטו, אתה בא לקום מהכיסא, אתה לא מצליח, מהפחד. אצל סטלין, אם עמדת מולו ועשית תנועה לא נכונה, תזוזה בעין לא נכונה, הזזת את האף לא במקום, אתה מת. אותו שנייה הורג אותך. אין אצלו דיבורים. היהודי הזה רועד. הוא הגיע לסטלין. סטלין אמר לו, וואו, אני כל כך זה רוצה לתת לך, להעניק לך. נתנו לו, ורבותיי, היהודי הזה שנכנס לסטלין, מספר מרן הרב עובדיה, נשאר מהפחד שלו אילם למשך כל החיים. זהו, נעדק ממנו כוח הדיבור, הוא לא יודע לדבר יותר. מהפחד. אמר מרן הרב עובדיה, זכותו יגן על כל ישראל, תראה, זה גוי אחד מנוול, שהיום כאן הוא מחר בקבר. איפה הוא עכשיו? את העצמות שלו לא תמצא. איפה הוא עם מח שמו? מה נשאר מהם? אפילו חול לא נשאר. חול לא נשאר. הוא לא מצדיק את מה שהוא אכל. חול לא נשאר ממנו. ורבותיי, אומר מרן הרב עובדיה, תראה מה זה. אדם שהיום כאן הוא מחר בקבר, הוא נהיה אילם. תאר לך, אתה עומד להבדיל מיליארדי מיליארדי, ולא להפסיק להגיד את זה עד אין סוף. לפני הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לפני שאתה מתחיל לדבר איתו, להיות אילם. השם, שפתיי תפתח, תפתח לי את השפתיים שאני לא יהיה אילם, למה אני מפחד שאני עומד לפניך. איי, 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 אתם שומעים? אז צריך פחד. מי שיספר לכם, אח שלי, שמחה, מימחה, עזוב אותך. חבר'ה, עזוב אותך, באמת עזוב אותך, תעזוב אותך ממנו. צריך שמחה. צריך אהבת השם, גדולה מאוד. צריך הרבה עידוד. צריך. צריך הרבה מעוף, וצריך לא להסתכל על העבירות, וצריך להביט קדימה כדרכו של הבעל שם טוב. אבל מי שיודע איזה עירת שמיים הייתה לבעל שם טוב. חושבים שזה אלה היו על חוגה רגן, דמין, חושבים פה חבר שלו, יש דברים כאלה. חברו את הכלפי שמיה. מה זה השטויות הללו? למה אנשים תופסים את הדברים בצורה איך שבא להם, ומתארים אותה איך שבא להם? רבותיי, זה ממש לא כך. אין אדם שאוהב חסידות כמוני. אני לומד את הספרים של בעל התניא, אני לומד את הספרים של, של, של ליקוטי מוהר"ן, אני לומד את כל הספרים של כל החסידויות, אני חסיד של כולם. כל ספר אני אוהב לקרוא, וכל כל תורה שתאמר אני נהנה מנד השמיים, אבל מכאן ועד רבותיי, לבוא להווה דברים? לבוא לחשוב ש, שכאילו אם אני ברסלב אז אני מותר לי לעשות מה בא לי? לא, חס ושלום, אני לא אומר חס ושלום היום לבוא לדבר פה על ברסלב. אני סתם אומר שיש כאלה קיצוניים שלוקחים את זה לכיוונים כאלה. יש ברסלבים צדיקים, חבל על הזמן. מלאכי. ואני אומר, יש כאלה בציבור שרק חזרו בתשובה וחושבים שברסלב זה איזה תנועה של כאילו. אבל אם אדם היה יודע מה תובעת ממנו, מה תובע ממנו רבי נחמן ברסלב של להיות חסיד אמיתי, ללמוד לפחות 4 שעות ביום גמרא, 4 שעות ביום שולחן ערוך, ורק אז ללמוד את הספרים שלו. זה ללמוד 12-13 שעות ביום, זה לקרות רק חסיד ברסלב. אז לא כל אחד עכשיו שיעמוד ויקפוץ וירקוד לי ויגיד ברסלב, ברסלב, זה, זה מה שהולך. לא זה. זה לא העניין. תרקוד, תשמח, מצוין, צמח את העולם. אבל תדע דבר אחד. רבותיי, לא לבלבל לאנשים את השכל. יש דין ויש דיין. יש חטא, יש עונש. יש מצווה, יש שכר. זה אחד מ13 עיקרים, שהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים, הוא משלם שכר עוצר לצדיקים. מה זה? מה זה? מה זה לקחת את התורה ולעשות מה בא לנו? לא, עזוב אותך, אל תדאג, השם רחמן, השם טוב, אבא שלי, אני אוהב אותו, כפר עליו, הכל יפה, מצוין, אח שלי, אבל הוא לא חבר שלך. זה לא חבר שלך. אתה לא תעשה מה שאתה רוצה ותגיד, השם רחמן, אחטא ואשוב? אין חביבי, אין. האומר אחטא ואשוב אין מספיקין בידו. וכאן אני רוצה לתקן משהו. כמו שהתחלתי. מה זה אומר אחטא ואשוב אין מספיקין בידו לעשות תשובה? יש כאלה חושבים קוראים מבינים, כמו שאמרתי כרגע. לא! האומר אחטא ואשוב אין מספיקין בידו לעשות תשובה, זה לא שהוא לא יכול לעשות תשובה, זה טעות. כשאומר אחטא ואשוב הוא לא יכול לעשות תשובה. שטויות ואבנים. בעל התניא כותב את זה במפורש בספרו תניא. המשנה הוא זלמן מלאדי, זכותו יגן על כל ישראל. הוא כותב, הפשט הוא,
אומר הכתב והשוב אין מספיקין בידו, אין מספיקין בידו, זה לא יהיה לו סייעתא דשמיא מן השמיים. אבל אם הוא בכוח ידחוק עצמו לבוא ולחזור בתשובה, ודאי שמקבלים אותו. מה שטויות, אין דבר, אין דבר עומד בפני התשובה. אז לא כל אחד מה שקורה בחז"ל מסביר איך שהוא רוצה. הסתכלת בספרים, נראות מה כתוב, אנשים קוראים שולחן ערוך. ראית? בסדר, שולחן ערוך. מה בסוף פסקו הפוסקים בעניין? איך העמידו את הדין? מה הפשט במרן? יש מרן ויש רמה. מרן פה הסכים לרמה, או שמה יש מחלוקת ביניהם? מלא מקומות שאנחנו רואים, מרן הרובד מביא ראיות שמרן כאן פסק כמו הרמה. וכשאתה קורא את הדברים כפשוטם, נראה לך מרן, רמה, זה שני דברים. לא תעיין בספרי הפוסקים, לא תגיע לשום מקום. אז אתה רואה את הדברים, בסדר. אתה לא יודע את כללי ההוראה? יום אחד בא לי אחד מבית כנסת, השיעור שלי בשבת. אני מת על הכוכבים האלה שפתאום נופלים לך. אתה קולט את הפנים שלו, משחק אותה כאילו, כולו אומר כבוד. קולט עליו וחזר בתשובה לפני חצי שעה. לא, לא, תגיד לי רק את ההלכה, רק שולחן ערוך, אני לא מאמין לאף רב. שולחן ערוך תגיד לי. עכשיו ירד עליו לפני כולם. אמרתי לו, זה שולחן ערוך. בטוח, זה כתוב שולחן ערוך. שולחן ערוך, שולחן הפוך, שולחן ערוך. נך דבר איתו, נו, אתה אבד, מה שולחן ערוך, אתה יכול להבין שולחן ערוך לבד? פתחת שולחן ערוך, אתה יכול להבין לבד, יכול לדעת מה כתבו האחרונים על זה, מה אתה בלבל את השכן? בסדר, עוד אחד עקום. יש אנשים שובשים. אבל אתם חוזרים בתשובה לא נכון, זה סכנת נפשות, אני אומר לכם, סכנת נפשות. זה אנשים מעוותים שמעוותים אחרים איתם, ואתה רואה אותו, באים אנשים איתו, יושבים לידו, הוא המורה דרך שלהם. כזה ראה וקדש, ויצא העגל הזה. בחייכם אתם, זה דרך, זה נורמלי, בא צוחק על כל הגדולים, אל תגיד לי רב עובדיה, אני רק שולחן ערוך, לך הביתה, נו, בחייך אתה, מה אתה בבל את המוח? אתה יכול להבין משהו בלי הגדולים הללו שפתחו לך את כל ההלכה מתחילתה ועד סופה? מה זה? שולחן ערוך למשל, הוא אומר רק שולחן ערוך, אתה יודע כמה ברכות לבטלת הדברך? מרן השולחן ערוך כותב, תן לכם דוגמה. בן אדם קם בבוקר, עזוב, לא קם בבוקר אפילו, סתם במשך היום, נכנס לשירותים, יצא. עוד לא הספיק ליטול ידיים, עוד פעם נכנס, יצא. אומר מרן, צריך לברך ליטול ידיים לברך אשר יצא פעמיים, השני פעמים שהיה. אין הלכה כמו מרן בזה. יש לנו כלל, ספק ברכות להקל, אפילו נגד מרן, משום חומר ברכה לבטלה. לברך פעם אחת ופותר את שניהם. יש לנו דוגמאות לזה למכביר, לא אחד ולא שניים. ספק ברכות להקל נגד מרן. אדם שלא אמר יעלה ויבוא באחד מהחגים בפסח ביום, לא בלילה, בלילה זה כולי אלמה חוזר ובסוכות ביום ובשבועות נדבר לא על חול המועד, נדבר על החג עצמו דעת מרן חוזר על ברכת המזון, לא אמר יעלה ויבוא להלכה נגד מרן, לא חוזר על ברכת המזון נו מה? מה אתה? מרן, מרן, מה מרן? אתה צריך מרק, לא מרן, מה אתה מבלבל את המוח? אבל אנשים מבלבלים את המוח, אז אני אומר לכם עוד פעם, אני לא מתפעל מאנשים כאלה. אני עונה לו, שולחן ערוך אח שלי, ומשתדל מאותו שנייה להסיט את הפנים שלי מהאיש הזה. עכשיו, אני כבר קלטתי מה הולך להיות לי בשיעור עם החכמולוג הזה, זה היה שיעור הלכות. קלטתי מה יהיה בהמשך, לפני שהתחלתי את השיעור, השבת הזאת פתאום באופן מוזר למדי, אמרתי, רבותיי, אני רק רוצה להסביר את עצמי, פה בשיעור, בדרשה שלי לא מדברים, לא שואלים שאלות, לא מצביעים, לא מעירים הערות, שומעים עד הסוף, סותמים את הפה, מי שיש שאלות שיגש לה אחר כך. אני ידעתי מראש, כשאיך שאני אגיד את זה, הוא יקום וילך. ספרתי עד שלוש, הוא יצא החוצה. הוא כבר התכונן. הוא בא עם כלים כנראה. אני כבר קלטתי אותו לפני זה, אני רואה. קלטתי אם יש לי עסק, אמרתי רבותיי, פה אין שאלות, אין קושיות, אין הערות, אין כלום. לשמוע, לסתום את הפה, אם יש שאלות, אחרי שהוא לגשת אליי. רבותיי, ספרתי עד שלוש, ואני אומר לכם, מסתכל עליו, שם ידי, מסתכל עליו, אני רואה אותו, ואחד יורש מסובב את הראש לחבר שלו, אני חייב ללכת. בטח שאתה חייב ללכת. מה יש לך לעשות פה? הרסתי לך את כל המומנט, אני קלטתי אותך עוד לפני זה. אני מריח את האנשים האלה בקילומטר. מה שאני רוצה לומר לכם, אחים יקרים, מי שחוזר בתשובה בצורה לא נכונה, הוא לא חזר בתשובה בחיים שלו, הוא נהיה הרבה יותר גרוע ממה שהוא היה. מה שאני רוצה לומר לכם, הרבה יותר גרוע ממה שהוא היה. למה מי שחילוני, איזה חילוני? אחד שהוא נבל ברשות התורה, הוא הכי גרוע מכולם. חבר'ה, תחילו ורחימו. גם יראה וגם אהבה. רק אהבה לבד בלי יראה,
זה גורנישט. מי שיש לו כזה תזה בראש, הרב שלי זה הרב ההוא וכל הרבנים הם אפס מאופס, רבותיי, הבן אדם הזה פושע ישראל. כולם צדיקים. אני מכיר אנשים, רק רבנו, רבי נחמן, ומה עם הרב ההוא? זה שדים יהודים, זה הלשון שלהם. אנשים שחזרו אצלי בתשובה, פה ביהוד, חזרו אצלי בתשובה, הוצאתי אותם מהזבל, מהעתיד, לא אני הוצאתי אותם, מי אני? אבל אני נתתי להם יד. הם באו לשיעורים פה, הם אחרי תקופה נראות אותם בחוב, אומר לי, אתה שד יהודי. אתם מבינים את החוצפה של הבני האדם? אני הייתי הרב שלך, ישבת פה בשיעורים שנים, חזרת בתשובה. אתה שד יהודי. הרב עובדיה, בר המינה, אני לא רוצה אפילו לחזור על המינים שלהם. כולם שדים. ומה אתה? מלאך חבלה. מה זה השטויות האלה? תגיד, רבותיי, איפה זה בא השטויות הללו? זה עיוות. אנשים שמאבדים את השכל שלהם, רבותיי, בתוך התורה לאבד את השכל. אז בשימה חזרנו בתשובה. אני לא אכנס כבר יותר מדי, אני באמת לא רוצה להיכנס לזה. אני לא רוצה שמישהו חלילה יבין ממני שיש לי איזה צד לכאן או לכאן. רבותיי, אני אוהב את כולם. תהיה ברסלב, תהיה חסיד גור, תהיה גור חסיד, כזה גור קטן, תהיה מה שאתה רוצה. אני אוהב אותך, אני אוהב את כולם, אבל אני אוהב הכי הרבה את האמת, ואני מאוד שונא שקר, מאוד שונא עיוות, מאוד שונא צביעות, שונא את זה, שונא את זה בדם שלי, אני לא יכול לראות את זה אפילו. מה שאני רוצה לומר לכם רבותיי, אשרי אותו אדם שיזכה להיות גם ירא שמיים וגם אוהב השם. לא אוהב השם בלי יראת שמיים, ולא יראת שמיים בלי אהבת השם. הזוהר אומר שחייבים את שניהם, דרי גדפין, זה שני הכנפיים, שנותנים לאדם לעלות למעלה. כנף אחת, כולכם מבינים לאן זה לוקח אותו. ברור העולם יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה באמת לעובדו, לאהבה אותו, לראה אותו, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן, בעזרת השם יתברך, שבוע הבא, ראש חודש אלול, כולנו נתכונן, כולנו נכין את עצמנו בסייעתא דשמיא, בעזרת השם שבורא העולם יהיה איתנו. אני עוד פעם חוזר ואומר רבותיי, רעך כמוך, זה לא רק לחודש אב. אתם יודעים, אני מדבר גם אלה שעכשיו באינטרנט רואים אותנו, ביום כיפור כתוב בהלכה הראשונה בהלכות יום הכיפורים בשולחן ערוך. והוא רצה שולחן ערוך, אז זה שולחן ערוך. הלכה הראשונה, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שילך ויפייסנו. מי שלא ילמד את הספר הזה, ייפול בבן אדם לחברו הרבה, לצערנו. אין מה לעשות, מי שלא לומד לא יודע ולא מפנים. ובית, גם אם נפל, הוא לא ידע איך לתקן. פה יש לך את כל העבודה, לספר קטן, אתה יכול לקחת לעצמך, לזכות את עצמך קודם כל ואת בני ביתך נעירך קודמים, ולזכות את האחרים, לשים בתי כנסת, לדאוג לחברים, שגם הם יזכו. 10 ספרים, המבצע שלנו עדיין נמשך. 10 ספרים, 350 שקל, ואתה זוכה. מי שלוקח 5 ספרים ב-200, זוכה. או שאתה לוקח ומחלק, או שאנחנו מחלקים. מי שרוצה לזכות, רבותיי, הזכות שמורה לך. כאן יש את הדיסק אונקי שלנו, כמו שאמרתי לכם, מסודר, מעוצב יפה, נפתח, נסגר, כמו כרטיס אשראי, זה כרטיס אשראי לעולם הבא. זה פותח כל הבנקים של העולם הבא. יש פה 850 דרשות, 50 שקל. בדיחה, בדיחה. אני אומר, רבותיי, כל אחד יכול לקחת לעצמו ולזכות את האחרים.